שלום לכולם, אתם בערוץ שלי, או שאתם צופים מהערוץ של ינאי? שלי. כן, זה בעצם אח שלי. ובעצם התחלתי, היה לי בטלפון, עכשיו זה בטאבלט. אני רוכב על חמור. ובעצם זאת סדרה שאנחנו הולכים להגיע לאנדר דרגון ואשכרה להרוג אותו. אוקיי, לא הפרעתי. אז בוא נתחיל כמו כולם לחצוב עצים. לכי את לצחק, זה לא יהיה טוב. סתם. אני רציני. אז אני הולכת לעצים ששם בגבעה. שגם אני רואה ששמה... שכל הצופים יודעים מה זה. שאני רואה ש... נו, באמת. זה עושה לי... אוקיי. זה עכשיו התחלתי, יש... כאילו... זה התחיל לי מההתחלה משום מה, אז זה כאילו מראה שאני לא יודעת. וכן, דרך אגב, אנחנו בטלפון. אני לא... היא בטאבלט, כן, כן. כי... אופסי. טעיתי. כאילו אני כן, נו, באמת אלכס. אלכס. לך לא קוראים אלכס. לא, אלכס. תראה. היא הלכה. היא הלכה. נעלמה, התאבדה. אוקיי, זה הסרטון הראשון שלי, אני מתרגשת. או שלי. אוקיי, אז בעצם עכשיו אני... מיסטר צ'יקן. אני רציני. אוקיי, עכשיו אני אכין קראפטינג טייבל. כמו שכולם היו מכינים. כמו שאני... אומייגאד, תראי מה. הרסתי אחד כזה ותראי מה זה עושה. אתה עשית קראפטינג טייבל? כן, אני לא מבינה. לפני 18 מיליון שנה. דברים. אוקיי, אז בעצם גם אנחנו צריכים להקים לנו בית, מחסה. למצוא את ינאי. כמובן, הכי חשוב. איפה אתה? אני בסטון, אני לוקח זה סטון. אני יודעת שככה עושים אלכס. מה זאת אומרת אלכס? אני רואה את אלכס. את רואה? אוקיי. עצמך? רגע, אני לא... איזה אלכס? אני לא אלכס. איזה אלכס? היוטיובר? לא בסדר. איפה אתה? אני כאן חוצב אבנים ליד חמור. כמו תמיד נעלמים לאחד השני. כמוך. וואו, איזה כפיים. יאללה, כפיים. את לא רצית. תבוא לפרחים. לא רוצה. ליד ההר סלג. רגע. ינאי. מה? ינאי. אוקיי, בוא לפרחים. שירה, אבל תביאי לי חלק מהדברים. אני אביא. אוקיי, בוא לפרחים. וואו, אני באה. זה כאן? לאן הלכת? אוקיי, הוא אמר... הנה, אני רואה את זה. איפה אתה? הנה אתה. תזהר לו ליפול. מה את חושבת שאני נוב במלכה? לא אמרת. אני לא יודעת אם אתה נוב או לא. לא, אני לא נוב. אוקיי, אני נובית. בארוחת ששיחקנו, אז השגנו דברים ממש נדירים. ואז פשוט נפלתי מצוק. אני לא דחפתי אותה, נכון? אתה לא דחפת. נכון. טוב, ינאי? פשוט הלכה אחורה מדי ואז בום. לא, הלכתי קדימה מדי. טוב, ינאי תעלה לשם. ארנב! אתה זוכר את הארנבים שהיו לי? שנכנסתי לגיהנום ואז הם פשוט... איבדתי את הבית שלי. תיזהרי. למה? מה זה? איפה? מה זה? איפה? את יכולה ליפול. אוקיי, אז אני אפול. אוי, נכון. אני קופץ! אני קופץ! אמרת? אבל לא יודעת איך עושים את זה, אז איך אני עוברת? רגע, אני אוכל. אוקיי, אז אני צריכה... כשר? אכלתי דבר לא כשר. לא, סליחה. מה, אכלת חזיר? לא. כן. אוי, סליחה. אבל אל תחזיר לי. אני תעשה מדרגות כאלה עם הבלוקים. אני לא רוצה ליפול. שהכל. לא, ינאי. אני גופה לקרח. איך את לא רואה? לא. אומייגאד, וונדסון. די לדבר מוסר. אבל אל תדחוף אותי! שירה, אני גופה לקרח. מה אני דוחפת? אוקיי, זה עצמו למעלה. אולי את לא דוחפת?
אולי את אוכפת אותי? זה מהבלוקים שלי, סליחה? שירה, נגמר לי הבלוקים. אז רגע, שלא. טוב, אז אני אעשה עם סטון. לא, אנשים, לא, אני לא רוצה למות. אז תנסי, אז תשברי את הבלוקים, אני לא יודע מה תעשי. אימא'לה, אני מתה. אל תמות. אני מתה, אבל. לא, חברים שלי, תצילו אותי. הם לא חברים שלך, מה את מדברת? הגעתי. טוב. די, אני מתה, הם רואים את זה, אני מתה. אני בחיים. לא, אתם רואים, אני נובית. טוב, בסדר, את מודה בזה. מגמבלוס. לא, לחצי חיים רציתי. כפיים, איזה כל הכבוד. טוב, בסדר. הגעת לסוף, אז תיקח את כל הדברים ואז תביא לי. אני לא רואה את התיבה, מה נראה לך? אוי, אני הסתגרתי במקום לא ברור. בכלל לא. טוב, הולך לשם. יאללה, הנה, אני מוצאת את זה. הנה, מצאתי. אני עם זה. את עם זה, אוקיי? ינאי, תיקח את הכל. אוקיי. כל גולד כמעט. וואי, איזה בסך, עכשיו אני את הגרפטינג טייפר. תכיני איפה תחתוב. נכון. לא, אנחנו צריכים להכין בית. צריך להפעיל את המוח. האמת היא לא ממש אנחנו חייבים, אבל למחסה, כי אני עוד מעט לילה. אני מקווה שלא. אוקיי, אז הנה, אני מתחילה עם הבית, אני לא אוהבת גריפרים. טוב, שירה, אני מתי שמתי את הדבר שלי? לא, אני מביא לך מתי שאני... זה. שירה, מאיפה את? אני יודעת. שתהי בריאה, לא היית באה אליי. אני לא באה אליך. אתה רוצה שאני להיות פה מקפה? כן. לא! זה אני באה. תראי איפה אני רק. אנחנו לא מאמצים. לא, אני לא. למה? טוב, ינאי, בוא נתחיל עם הבית. אני לא יודע איפה את. למה את מדברת ברבים? טוב, למה? בוא נעשה את זה סאונד בצוק. טוב, רגע, נגמרו לי העיד. אז תחצוב, אני עושה... נגמר לי האוכל, אני המצבת. אני הרצחה. יואו! אני רצחה, סתם. פשוט, אני אוכל גם דברים לא כשרים. סתם, במיינקראפט? לא, במיינקראפט, במציאות אני אוכל כשר, כן? אוקיי, אחד סתם. בוא נרביץ לך את למה? אבל למה חייב לעשות לי את זה? לא. זה עושה לי בלוק אחד קדימה או אחורה. למה הסכמתי? למה? זה? כפר קרוב. למה? אתה שמעת את זה? יש כאן גזר. מה? ראיתי גזר בטאבלט שלך. אין לי אבל בלוקים. אז קחי את זה. תן. מהגיהנום. לא. נראה לך? הבנתי, אלכס השנייה. סתם. איזה אלכס שנייה? את יודעת מי זאת אלכס שנייה בכלל? אוקיי, זה באמת. כן. אני גם. ינאי, שוקעת השמש, זה לא טוב. ינאי, השמש שוקעת. שוקעת השמש, השמש שוקעת, השמש שוקעת. ינאי, זה לא טוב, תתחבא. תחפור אותך באדמה. אני לא רוצה לקבור את עצמי, אבל אין מה לעשות. הגיע הזמן לקבור את ינאי באדמה. תעשה לך בית בתוך האדמה, בסדר? מה זה? יש כאן מנהרה, זה לא טוב. קברתי את עצמי. ינאי, אני מבטיח לך, אתה עומד לחיות. איזה בסלח אין לך אוכל. ולך? יש. ביי ביי חיים. לא, חסוך כל כך. טוב, עכשיו אני אעשה מה שאלכס רוצה בחיים שלי. זה אלכס! תפסיקי לבלבל. לא יודעת. מה מבלבל? מה אני מבלבל? בספר. השכל שלי אבל לא מבולבלת. אז אני לא יכול לבלבל את השכל. יופי, אלכס השנייה. אין כאן שום אלכס שנייה, על מי אני עובדת? לא יודע, עליי את עובדת. שלום חברים. לך בסוף יקראו אלכס שנייה. אוקיי, אם
אם הייתי יכולה לקנות משהו, אותך, לא, הייתי קונה את הדבר הכי פופולרי שצריכים, או בכי או ישיבה. אני אראה לכם. בכי! במיינקראפט? כן. זה חוסם לי, אתם רואים? יש כאן פיקקס. נו די! למה אין כאן לפידים? אוקיי, נכון, זה אולי? לא, יש משהו יותר דומה. לא זה. נו, גם הייתי אולי קונה. יש לך חפש. וואו. לא, זה נראה מגניב. לא, אני הייתי קונה את זה הראשון. וואי, זה עולה המון. מה זה מגניב, תראה. כן. רגע. לא זה. וואי, זה מגניב. איך זה לא עסקי ביניים. לא, תצילו אותי חברים. תציל אותי. אם יש דבר שבאמת ככה נותן יד, אז אני הייתי קונה את זה. ואז כאילו... תראו, אני על הראש. תראי מה את עושה ככה. אז זה החלום שלך, סתם. לא, זה לא החלום. אוי, איך היא עושה כזה עם הראש. היא בכלל מזיזה את הידיים, יותר נכון מזיזה את הראש. מה, אני תינוקת? כן. חופרת באדמה. אני עושה את זה רק בגלל שיש חושך. רגע, אז מה הקטע שנשרוד אם אנחנו בתוך מערה? אני לא בתוך מערה. לא בתוך מערה, נו. מה הקטע שנשרוד אם אנחנו בתוך הדבר הזה? לא יודע. אז כאילו לא הבנתי, אז תחצב למעלה ותעלה. לא רוצה, אל תקדם. אז זה יהיה הלילה היחיד שאנחנו נהיה. כי כל הקטע זה לשרוד. ואין לך בלוגים, לא שרדת. באמת, היא לא שרדת. וואי, זה לילה אימים. שירה, מה את אומרת? לחשוב למעלה? אתה רוצה? אני אעלה איתך. לא, רק לבדוק אם יש זומבים או משהו. אני לא יודעת. אין לי מושג. אני מפחדת. וואי, מפחד וואי, מזל שיש בלוקים שאנדרמן לא יכול להסתגר אלינו. להגיד לך למה? למה? בגלל בטעות אנחנו מסתכלים למעלה, ואז הוא מתקיף אותנו. אבל להגיד לך משהו? אם את מסתכלת בטעות לאנדרמן בעיניים, תשמרי עליו קשר עין. תסתכלי עליו עוד, ולא לעצור. בגלל, כי אחרי זה הוא יעצור, יפתח את הפה, אבל הוא לא ימשיך. הוא גם ייצור איתך עדיין קשר עין, ואם את בורחת, אז הוא יתקיף אותך. הבנת? נגיד, אני אנדרמן, כאילו תסתכלי לי בעיניים. עכשיו אני אומר לך כי הוצאת את הקשר עין. מלאת חברים שלי. הם לא חברים שלך. אני יודעת. הם חברים שלי. תראי מה אני יכול לעשות. סתם. אוי, שירה. הם לא רואים את זה. בסדר. וואו, אני דולפין. תראה. שירה, ותראי מה אני יכול לעשות. זה מה שאני אעשה בפרק הבא. גוגו גגה. אוי, שירה, תראי, זה אדיר. ראית? אנחנו חייבים לקנות מטבעות. לא חייבים. כאילו חייבים לקנות. יש כאן משהו אפיק. אולי נקנה את זה בפרק הבא. לא בטוח, אני לא מבטיחה. אל תיקחו אותי ברצינות. תראי מה אני יכול לעשות. וואי. גם יש כאן כל מיני מודים. כאילו אני לא באמת יכול לעשות. יש כאן גם כל מיני מודים כאלה. כן, אבל ינאי נכנס לאיזשהו מוד ואז הוא קיבל מטבעות. כן, אבל הוא לא מצא, גם אני רציתי. לא, אבל אין לי באמת מטבעות, זה רק מטבעות למוד. כן, אבל זה ממש מגניב. כן, זה מגניב, מטבעות למוד. למרות שאני לא זוכר איזה מוד, או שאני זוכר איזה מוד, אבל לא זוכר איזה עולם. אני עולה למעלה סתם, אני עושה מה זה? די! כן, אני עולה... די, אבל איפה הישיבה הזאת? מי מוציא אותה? וואו! יואו, ינאי. בוא נעזום אותי. ינאי, ראית שהוא מסתכל עליי? אני כאילו... באג. את ראית שהוא מסתכל עליי זומבי הזה? אתם בטח יודעים על מה אני מתכוונת. זה כאילו, זה כמו סרטונים שהם כאילו עשבים.
תקחי את זה שאת יושבת ואת אוכלת פופקורן. עומדת ואוכלת פופקורן. אבל אני לא מצאתי שיט. אוי, סליחה. שיט, ארגה ושיט. סתם השלוף. סליחה, זה יצא לי מהפה. מה זה? זה הסיבה? פליס תאמרו לי. זה לא הסיבה. אימא'לה, מה זה? מה קורה לי? לא יודע. אימא'לה, אני זרעתם את הזומבי. כן. הנה, זה הסיבה? שירה, תראי, אני יכול לרוץ באוויר, תראי, אבל זה ריצה מטורפת. רגע, הנה. וואו, מגניב. שירה? לוזה. מה הסיבה? יש כאן פנדה. פנדה. קודה. תראה. איזה ישיבה בראש שלה. שום ישיבה. יש כאן משהו עם חרב על הראש שלי, תראה. ברור. רגע. אמור להיות חרב, אתה רואה? אוקיי, כנראה. אין חרב. כנראה הם משקרים. כנראה הם משקרנים. כן, בעצם כל מיני דברים שאתם יכולים לקנות. ואז תראי, ולהגיד לך מה טוב בזה, שאם יש לי טריידן קילשון, אז זה עושה כזה, בום, ככה. תבדוק אם יש. אז רק אם יש לך חרב, שירה, אני ואת. לינגו, סף. תבדוק אם יש. זה לחרב. תבדוק אבל אם נראה לי עדיין לילה. תבדוק? תראו, אני עשיתי פעם. אפשר לבדוק? כן, אבל נראה לי עדיין לילה. כל היום חוץ עם המקוש. מה זה? אני לא רואה כלום. חפר לי בראש. שוש. הנה הזומבי. אז עדיין לילה, טוב. תראי, אבל תראי. טוב, סיימנו עם הזה. תראי, הנה הזומבי שמסתכל עליי. עדיין לילה, איזה בסה. אבל זה סלילה, זה משהו מעצבן. גם אני מפחדת. אוי אוי, אני לא מסתכל. הכל חשוף, לא עדיין פחות. וואי, אני מאוד מפחדת. למה? כי אני לא רוצה למות. ואם אנחנו מתים... אוי, צריך... בבוקר אנחנו חייבים להכין מיטות שאם נמות, אז נזדמן במקום. תראי, מיטה! שירה, היא מיטה לבנה. בוא נשכב עליה. אולי די. טוב, בסדר. בסדר. אמרתי לו משהו שאתם לא צריכים לדעת. סודי ביותר. לא, אני אגיד להם, אם אתה אומרת... אמרתי לו להיות רציני. כן. כאילו אני לא רציני. כאילו אני לא רציני. תפלאי, גם אני לא אוהב. לעוף. אני פשוט לא יודע אנגלית. מזל שאנחנו לא נהיים רעבים. קצת, אני בכלל לא רעב. גם מזל שיש לי אוכל. שירה. כן, רציני, סליחה. תראי מה יש לי באינבנטורי. קוד זה. יופי, בבוקר נקבל אותם. יש לי את זה ויש לי את זה. הבלתי. וואו! מה זה? התמונה הזאת סנברה אותי. תן לי לעשות לך. רגע, אני אעשה לו. אני מפחד. סתם לא. אימא, סנבר אותי. גם זה? סנבר אותי. I love snacks. אוי, למה אתה עושה משהו במשחק? לא! ייי. אוי, לא. כשזה לא עושה לי הכל מההתחלה. בבקשה. אוי, שאני לא אמות. בבקשה. יופי. אם אני מחוץ לזה. כפיים. לא! את הצטרפתי אליך. כן. למרות את תבכי, אני לא. סתם. טוב, אז נצטרף עוד פעם. מה זה? טוב, נראה לי הצופים אומרים שאנחנו חופרים, באתי להגיד, חופרים. בחיינים. לא, מה בחיינים. בחיינים. אני ממלמלת מילים. ביי. בחיינים. עכשיו אני ממלמלת, באתי להגיד ביחנים. נו, אבל מתי בוקר? אז יאללה, סך הכל מההתחלה בסדר. בסדר. אתה יודעת שרואים אותי כאן? אבל בסרטון לא. בסרטון על 1,000,000 שקל, מי ינצח? שם לי 1,000,000 שקל בלבד.
על... תוסיף לך 1,000, על מה אתה מדבר? די! על 500 שקל. סתם. לא! אני צוחק, נראה לך. זה כל הכסף שלך. זה לא כל הכסף שלי. רוב. לא. זה לא רוב, סתם. זה כן רוב. פתאום מישהו אומר, יש לי 1,000,000 ואני אצא לך 500 על כלום. ואז הוא כזה, מחליפים בו נחליף 500, הוא נותן ואז כזה לוקח לו, תודה, אני רוצה להשאיר ממך. הוא מבלבל את השכל. ככה. וואי, אנחנו נראה לי איזה 20 דקות שם. אנחנו כן 20 דקות. לא, בפנים. שעה בוקר. יו, באמת? כן. מה אתה מבלבל? סתם, אני לא אינדגל. לא, איזה אינדגל? עידן... עידן כלב? לא. איזה כיף. עידן אינדגל. דה כהן, דה כהן. מה אתה מבלבל? עכשיו, ינאי? מה? להיות רציניים. ינאי מאחוריך גריפר. שונא את הגריפר. טוב, ינאי. צריך לבלט בבית, על מה אתה מדבר? בחוץ. די. סתם. הגריפר הרג לי פרה ואז אני יכול לקחת... כולם רואים את זה, כולם רואים את זה. אוקיי. זה בול מה שקרה, רק עם בול פי 1,000 יותר עמוק. כן. היי דבורה, אם אני ארביץ לך, תרביץ לי? לא. לא, אל תנסי את זה. אני לא מנסה את זה. היא תרביץ לך. סתם אמרתי לך. היי, שונא, תקוי לי. די. מה יש לך? למה? יותר נכון. איזה רעש מספק זה, אני חוצבת עצים. שמע, אני הנחתי עד הסוף. טוב, שמי, סליחה. לא בן. בלבל. אוי, מודולה מודה. זה דבר מוזר. נו, אבל תראי מה זה עשה לי, זה עשה לי כאן. אני לא רואה. תראי, כאן. זה יצא לי מהמשחק. אז זה למס. אם זה יוצא לך במשחק, זה היה אומר גם לי לצאת. לא. לא שאלתי. כן אמרתי. אני אמרתי. כמעט הרבצתי לדבורה. כמעט הרבצתי לגמרי. But no wonder. בסוף זה באמת יקרה. לא. יש לי חרב, אז אם בא לך, לא עדיף לך. תיתן לי את הדברים שלי. סבתתי. סטרים, יש לך הכל. זה שקיבלנו מהזה. זה מצד. טוב, 14 זה זוגיה, אז אני אחלוק את זה ל7 ועוד 7, אז קחי 7, עכשיו קחי את הגולד, וקחי את הסדה. למה אני צריכה גולד? אלייך. יש לי גולד. נו, תקחי גם את זה, במקום שאני אשרוף לך. את מה? את זה תקחי. מה זה יעזור לי? נו, את יכולה אחרי זה להכין, לא יודע מה את יכולה. אני כן יודע, אבל אני לא יודע איך להסביר. והדבר הזה ששורפים, הפליקטנס גיל הזה, אני לא יודע איך אומרים את זה פשוט. אתה רגע בלבלת על זה. לא, אבל פשוט לא יודע איך להגיד. גרג. פליקן סטיל נראה לי איך שאומרים את זה. גריפר. שונא, סתם. אתה כן, אבל. שונא, גריפר, נכון, אני כן שונא אותו. צודקת. אתה חושבת שאני מטובלל. אתה כן. לא. ינאי, אתה במקום סתם רצינית. במקום סתם לדבר סטיות, תעזור לי אולי לבנות את הבית? אולי לא. אני צריכה אוכל, תביא לי אוכל, לא משנה. לא רוצה. לא שאלת. כן אמרת לי. די. די, ינאי. אני לא ממלמל את השכל. מה? מי אמרת? סתם, רצני. הוא ממלמל מילים מולמים. כי אתה כן! כי אני לא! תביא לי אוכל. לא רוצה. לא, אני לא רוצה להרוג את החזיר, אבל אני כשרה. נשרוף אותך! נו, באמת החלטת לא כשרה, אבל במציאות כן. כי אין לי משהו אחר לאכול. למה זה לא כשרה? מה זה כשרה? כשרה. כשרה? לא, זיכרונו לברכה. ז"ל. מה את אומרת? זה על החזיר? אני...
אז שמעתי אותך אומרת זל. זל החזיר. החזיר הזל. יש לו את חבר השתיק שלו, אבל לדעתך בגלל שירגע פה. אבל תתן לי לאכול רק אחד. רק אחד. מבטיחה לי? כן. סלי. מה זה? זה בשר אחר. זה בשר חזיר. אבל לפחות הוא מילא אותי. זה בשר חזיר או פרה? אבל הנה לפני זה בשר פרה, סליחה, התבלבלתי. לא אכפת לי. כן, אכפת לי. אפשר תשימי את הארמור שלך, למה לא שמנו אותו? אני שמתי, תשימי את הקסדה. את לא. זה מילא לי רק אחד. באמת? כן. לי זה מילה 3.5. די, בבקשה תחצוב עצים. שירה, תראי מה אני יכול לעשות. פשוט ככה, ואז עשינו. למה את לא יכולה? יש לי נמנמנמנה. יפה. טוב, בסדר, אני חושב שסימנו שלך טובה. יפה. יש לי גולדן אפל, אם היה שם 2, אז הייתי מוביל לך 1. אין 2. אין את אלברטינשטיין. מה? שמעתי? הרגע. לא יודעים מה שם את הרגע, אני שמעתי אחרים ממך ממני. טוב, אני חייב לחצוב עוד קבלסטון. ולקפוץ, כי זה כיף. ולא למות. אני לא רק לחיים, איזה כיף. איזה כיף. איזה קטע. איזה קטע. כזה אנחנו מעתיקים. וואי, עיניי, איזה כמו קטע. מחשיבולת. קקטוסים. נכון? אבל עיניי, מי אמר קקטוסים? מחשיבולת. את רואה את אפילו. הדבקת אותי. את אמרת קקטוס. אתה הדבקת אותי. איך אני מדביק אותך? אמרתי כל 2 פעם. מוטופף. אמרתי אפילו מחשיבולת. פתאום את אומרת כזה, מחשיבולת. מחשיבולת. כן, אומרת את זה. מי צריך את העץ הזה? אני. מה? למה אתה צריך את העץ הזה? לא יודע, מישהו לכלום. נו, אז אתה לא צריך אותו. אני כן צריך אותו. אני בכלל לא רציני. נכון? נכון. את רואה מה שנכון נכון. טוב, עוד עצים. וגם מה שלא נכון לא נכון. חזיר. אתה. אוקיי, רגע, סליחה. מה אתה אומר? מה זה דאדה? איזה דאדה? זה תהרוג חיות. הרגתי. גם כבשות, אם אתה רוצה לישון בלילה. כן, אבל יש לי איזה צמר. אז תהרוג אותם. אבל אני לא מוצא אותם. גונבת לי. אני גנבת. מרושעת. גנבת, אומר. גנבת. אני לא גנבת. נכון. ולי יש מספיק למתחת. אז תהרגי עוד כבשות. אני? כן. אתה אמור להרוג. לא, כדי שיהיה לנו עבודה מהירה. עיניי, אני היחידה עושה סוכת הסרס. את היחידה. סתם לא. לא יחידה. לא, שירה, תעזרי לי לרצוח כבשות. יש לי צמר אחד, גם לך? לי יש 3. לא, יש לך 4, תקחי עוד אחד. אין לי 4. תקחי אז. עיניי. מה? יש לי 2 צמר ואנחנו צריכים לשאול שנינו. והשם משוקעת. ואני גם שוקע. יש לך 4? עיניי, ברח הביתה. אבל יש לי רק 2. בסדר, נו. מה בסדר? אני אמצא לך טוב, מחר, אף אחד לא יסן, בסדר? מה מחר? קוראים לך מחר. אוי, שירה, תראי מה אני באה לעשות. באתי לתת לך את העץ. סגרנו את הבית? לא. אני יודעת זה לא. למה שאלת? טוב, קחי. נתתי לך עץ. תודה. 20 עץ. ויש לך כמעט סטאק. לא, את יכולה לעשות סטאק. לא, זה לא אותו עץ. זה לא אותו עץ? זה בירג' ורגיל. שירון, נראה לי, זה רק אני מדמיין מישהו כאן אפשר לפרוץ אלינו. מאיפה? מכאן.
כבר לא. מה זה כאן? שירה, מה זה כאן? כאן. יותר טוב. מסכן וקטן. מה? אני רואה מכשפה. ואני רואה אותך. כולי מכשפות. מה אני ממציא מילות? מילים. כן, ניסיתי לעשות את זה חרוז. מה, יצא? רק קצת דברים לא ברורים. מילות, מילים. אני רואה אותך. ומכשפה וזומבי. את המכשפה עכשיו הלכה לישון אז אני לא יכולה לראות אותך. ינאי! למה אתה עובר כאן? ינאי! את הרבצת לי. אבל זה בטעות! סליחה. תזוז כדי שאני לא ארביץ לך? כדי שלא תרביצי לי. אבל לא יהיה אור בבית. תודה על העץ. אבל לא יהיה אור בבית, ינאי. לא לדאוג. נו מה? מה? חצבתי פחם וזה לא הביא לי אותו. כאילו עם סטון. חצבתי פחם. טוב כאילו, כי אני יכול להכין לפידים, אני מסירה חור בבית. חור אחד דומי. טוב, תזוז. אני זז. עוד תזוז. אני עוד זז. אוקיי, זה מספיק. ינאי, תגיד תודה למה שיש. תודה למה שיש. תגיד תודה. תודה. תגיד תודה. תגידי אין בעד מה. אני לא רוצה. למה רק אני מקשיב לך? שירה, תראי מה זה הבית הקטין הזה. ינאי, אין לנו, אנחנו לא אסירים. אנחנו מיליונרים, לא עשירים. אי אפשר איתי, את אומרת. לא, אי אפשר. אני אלך לישון. חכי איתנו, מה אי אפשר איתי? לא יפה. יש לי גולדן אפל, יש לי חרב וזה. מה, תשתמשת בתנור משלך. ינאי, אבל אתה רוצה אוכל או לא? כן, אני רוצה אוכל. מתונה. אבל זה עשה אור. יופי. לא הבנתי מאיפה האור. אוקיי. לא! סגרתי. מה אתה עושה? מה יש לך? אני ארביץ לך סתם. לא תרביץ לי. זוז. לא בא לי. את מכינה לי קבר? מה זה? מה את מכינה? יודעת שהסרטון הזה הוא 30 דקות בינתיים? אני יודעת. קצת יותר מדויק 32. ינאי, אימא'לה, נבלתי. מה חכה. עשיתי? חכה. סיגמה בואי, מה עשיתי? הצופים אומרים שאת מטורללת. הם לא אומרים את זה. אל תוציא להם מילים מהפה. לא, די, ינאי אצלך עץ 3. 0. שמתי את העץ ביץ'. זה שבבה עץ ביץ'. מותונות. לקחת את שתיהן? אני מביאה לך אחד. ואתה כאן. חיממתי וזה בשבילי. אוי, תודה. אז שיש כאן 4, אז אני אשים עוד דבר שמחממים אותו, ואז זה 2. את זה? לא. למה? להגיד לך למה? ככה זה לא יהיה לי את הכלים. לא, את זה ואת זה ואת זה תחמם. רגע, צריך להתחמם, מה זה סוף? העץ יספיק? לא יודעת. העץ. כאילו, ל4. לא, יש 3. עדיין לילה. אתה יודע איך אני יודעת? קפצתי מאור שאין אור. לא, אבל די, אבל תעשה אור. איך אני אעשה אור? 1, 2. רגע, חכו. לא, את לא עושה לי עם גרזן חן. יש רעיון. ינאי, אז להביא לך משהו? מה זה? מה זה? קיבלתי התראה. תראי, זה פלייסטיישן. סתם, אני שם. פלייסטיישן. ראיתי פלייסטיישן, אני לא ממלמל מילים. אז אתה כן. לא, תיתן לי אחד אבל. לא רוצה, אני אתן לך 2, מה אחד? שיהיה שווה ושווה. יופי, קיבלתי. יש לך עוד משהו לחמם. כן. להביא לך משהו לחמם איתו? כן. לא. מקלות, הנה מקלות, הבאתי לך מקלות. לא, תשימי פשוט את המקלות. תשימי את הבאתי לך, זה. אז הבאת לי 3. כן. זה מה שהיה לי. הכל זה מה שהכל היה לך? ויש לי 2 בשר, זה יספיק בול.
אז לי אחד ולך אחד. אבל יש לי עוד אחד. ועוד שתיים. טוב, נראה. קלקים. קליקים. יותר נכון. אומרים קלקים. מה זה קלקים? זה קלקים, אומרים קלקים. מה זה קלקים? אומרים קלקים. תכתבו בתגובות שאומרים קלקים ולא קליקים. מה זה קלקים? אני אומר רק. חכו, אני כבר בא. תהי בריאה, מה זה קלקים? טוב, רגע בא. חזרתי, לא דוג. היא חזרה כן ולא דוג, אם לא שמעתם. לא בקטע שאמרתי שאתם חרשים, בקטע שהיא אמרה את זה מרחוק. מה קורה? טוב, חיממתי לך. הרבה זמן לא נפגשנו. מה תסתרת? נו, הבאתי לך בשר חזיר. הבאתי לך בשר חזיר. לא בשל. נו, תאכלי את זה כבר. כן, תאכלי את זה כבר. סליחה למי שאוכל לו כשר. לא לטעמי, לא לטעמי. לא, אני לא אוכל, אני אוכל כשר, אני שומר כשרות. כשרות ואת כיסא. אני כשר. ינאי, לא קיבלתי. איך לא קיבלת? תראי באינבנטורי, הנה זה. יש לך עוד מסלול חמש. למה יש לי אחד? למה יש לי בשר כזה אחד? שואל, תביאי לי אחד משלך. מה? רגע, מה, תביאי לי אחד משלך, יש לך שתיים לי. טוב, בסדר, לא משנה. אבל יש לך עוד דברים לחמם. כן, אז הדבר הזה יהיה שלי רק. שירה, הדבר הזה יהיה רק שלי. זה רק שלי. טוב. להגיד לך למה? כי יש לך באחד יותר ממני פשוט. וזה יהיה אחד בשבילי. כסף. נעצרנו. סתם נדע. I'm ביטולה פוחויה. סללה. Sweat up. לא הבנתי, ינאי, למה אנחנו במחסה? לא יודע. כי למה לא? I want you, baby. Don't you leave me like I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy and hold me there to me out the... מה תעשה? קופץ. למה? איזה רמה אתה? 2. הוא רמה 2 ואני רמה 1. 2. 1.5. 2. רגיל. כן. בלי חצי ובלי רבע. בלי חצי. אפילו לא 3. מה בסדר? אוקיי, שירה, מתחיל להיות בוקר, תראי. תשימי לב. אז תזוז, אני לא רואה! תראי משלי! לא. אני רואה משלי. יופי. אני ארביץ לך עם מקוש. הקול שלך, סליחה. חופר בראש. תכין אותנו. אחי, את אחד שלי, אחד שלך. לא, תכיני התנור. אני הכנתי תנור משלי, נכון? אני עם תנור למטה ואת עם התנור למעלה, אוקיי? שירה, אוקיי? את עם תנור למטה. אבל אני לא מבזבזת כבל, זה נראה לך? אני יוצאת, בסדר? סתם, יש לי 4, אין לי אני יכולה לצאת? לא, עדיין לא. עדיין. שמעתי כזה, זומבי כזה. איך שהם לא עושים את הקולות המטורלים האלה. אני שומעת סקלטון מת. כן, יש בוקר עכשיו, בוקר. אבל עדיין יש סקלטון, והוא עשינו עליי. שקט! סרטה, כן. אוקיי, אני אחצוב למטה. כי זה מה שאני עושה. מתנה, הנה הכבביש. הכבביש הזה חבר שלי. איזה כיף. יש לי חבר שירה. שירה, תראו, הוא לא תוקף אותי. יש לי הכבביש חבר. מה, באמת, הוא לא תוקף אותי. תראי אותו, תראי, אני מתקרב אליו. הוא לא תוקף אותי. רואה? כן, ראיתי. ייי, יש לי חבר. שזה לא את. אני לא בן. ממתי אני בן? לחיות. נעשה אתגר שאת בן. סתם. למה? נעשה בן בכלל. למה? יש לי מוצא, מה את אומרת? לזמן תרנגול? אם זה יקרה? זה נשמע רע. טוב, יאללה. לא יצא תרנגול. אין לי כלום. הכביש החבר שלי יש. אני אעשה לנו כזה, תראה.
תצא לה מהבית. רגע, שירה, יש לך 3 צמר? כן. יופי, אז אני רואה, ולי 2, נכון? ולמה אני אומר יופי? כי אני רואה כאן עוד כבשה מתאפססת. תיזהר! למה? תתוצא נופל. מה נראה לך, אני נוב? וואי, אח. מה נראה לך, אני נוב? אני נובית. צודקת. יואו! את אמרת, את מודה בזה. אז למה אתה אומר צודקת? כי את מודה בזה. די, יש לי את איש האלפקות הזה, איך שלא יקראו לו. איש עם הלמות. יואו, אני ארוג אותו. אני ארוג. לא, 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 לא. למה? כי הם יירקו עלייך. אז אני ארוג אותם, כי הם ירקו עליי. שתיהם יירקו עלייך, אז תקחי את זה בחשבון, אני זז מהמקום הזה. מיאו. תשים משהו. הם תוקפים אותך. הם לא תוקפים אותי, מי תוקף אותי? בגלל שהרבץ להם. לא הרבצתי. לא הרבץ להם? אז למי כן הרבץ? לא הרבצתי. מה את מחרטטת? אמפירסקה. זה אומר לך... כולם ראו שאני לא חרטטתי אותך. חיסטטת אותך. אתה יודע מה זה בכלל? מה זה לחרטט? לא. נו, אז מה אתה סתם אומר? סתם, מה זה אומר? זה כאילו שלא אמרתי לך את האמת. נכון? את כועסת עליי. מאוד. מאוד. ינה, יש לך פחם? לא. אז תיקח. אז תקחי את. אבל אני לוקחת אבנים. אז תקחי אבנים. די, עיניי. מה? אז תקחי אבנים אמרתי, ואני רוצה לעשות לי מיטה. ובמקרה לא למות. שאני פרוע. סתם אני לא הכי פרוע. כמובן במשחק, כן. במשחק הכי טוב בעולם. בעולם. מה אני אומר? מה תעשה? רק אני קובע פה את זה שלה. אני אומר רק אני קובע פה. אתה לא. שירה, תראי, יש לי מיטה אחת, המיטה שלי יותר צמודה לקיר, אוקיי? זה המיטה שלי. לא, אני רוצה אם אני אשים את המיטה מעל שתי הבלוקים האלו. למה? אבל לא. טוב, אז אני אשים כאן. באמצע. לא, אני לא רוצה להיות ליד הדלת. תראי, כאן, תראי, נכון יש את הבלוק בירג', אז אני כאן, אוקיי? נראה. אז אני כאן. אוקיי. כמה אחרי. ולידי אני אעשה טובה. תיבה, אמרת טובה. אמרתי טובה. אמרת טבעי. מה? נכון, זה טבעי באמת. צודקת. I'm one slowly. I'm one slowly. אתה יודע מה קורה איתו? לא, אני אפילו. נראה לי גם אני יודעת. מה? וואי, עיניי אתה מלא. אמרת, גם אני יודעת. אני אמרתי שאני בעצמי לא יודע מה קורה איתי. נו. למה את אומרת שאת יודעת מה קורה לי? אם אני לא יודעת מה קורה לי, אז למה אמרת? אל תאמרי על זה. בוא נשים כאן את הדבר שאני לא צריכה בינתיים. לא יודעת למה יש לי כאן עץ חסה, מה זה? מה זאת אומרת חסה? די! אין חסה במיינקראפט. יש חסות במיינקראפט. אין! יש עץ כזה. זה עץ חסה, אין כזה דבר עץ חסה. את אמרת שיש, אני עכשיו לא מחרטט. ינאי, מה יש לך חרטוט? ינאי, מצאתי כבשה. סתם, למה? למה את אומרת לי? כי את חיפשת. לא, בכלל כבר יש לי כבשה. סתם. למה אני חושבת שיש פיקקס? לא יודע. נכון. אני באמת לא יודע. נו די, מה רציתי להכין? מיאו. נכון, רציתי להכין אותך. בוא נכין את שירה. יואו! Everything is coming. Everything is coming. מה? פלינג. בסדר.
זה כל הצופים, האם יש לך להגיד את זה בסוד? אתה עושה לי? לא. אוקיי, אז אני חוצבת עצים כי אני רוצה לחצוב עצים, אף אחד לא יגיד לי לא לעשות את זה. אני אומר, את תעשי את זה. למה? שעלים הם ייעלמו במיינקראפט אם את חוצבת עצים, לא, ועצים... הם לא נעלמים. במיינקראפט כן. אז למה אני לא חצבתי עץ אחד וכאן היה עליה רגע? יואו, יש לנו בית חמוד בצד. את חמודה. כי אמרת חמוד, בית חמוד, אז אמרתי כמוך. הבנת? הצופים יבינו על מה? תגידי לי. לא, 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 לא. תכתבו בתגובות בבקשה, נקרא את זה. הם לא יכתבו בתגובות. כי אני לא אראה לך את התגובות. את לא... אמא ואבא יגידו. אני מבין. בדיוק, מה אתה ממלמל? אותך. די, ינאי. מה? מה הבעיה? מה הבעיה של הבעיות? נכון? בעיה, בעיה, מאוד בעיה. בעיה, מאוד בעיה. ברור, סך הכל. הבאת לפידים. לא! למה? להביא? כן. בסדר. אז מה לעשות? לאכול? כן. אכלתי. לסומכת. תביא כמה שיותר. כמה שיותר בסדר. אני מקשיבה. ואני לא רואה ככה. אני רק רואה גראבל וסטון. אני כן רואה פחם. אז אני אכתוב אותו עכשיו. זה פחם. תמיד אם אנחנו רואים פחם אחד, אז נתחבא עוד ועוד ועוד ועוד. וזה עד שאנחנו נכנסים למערה. נכון. עד שאנחנו הורגים את האנד דרגון, כי זה בא לנו באנד דרגון כאן. שירה, מה אני ממלמל מערות? יש לי מערה כאן. זה לא טוב. זה לא טוב. אני חוצבת בינתיים אבנים. כי בא לי. ואף אחד לא יגיד לי. מה הם לא יגידו לך? מה לעשות? כי אני רוצה... זה הפעם השנייה שלך שאת אומרת את זה להם. אני יודעת, זה קורה לי בטעות. בטעות. מה בטעות? טוב, חצבתי בינתיים, אני חוצבת כל מה שאני רואה. טוב, חצבתי את כל ה... זה נראה ממש מפוקר. נכון. די! מה? סך הכל אמרתי נכון. בוא נקפוץ. כי בא לי. אני אומר לך לא לעשות את זה. אבל לא אמרתי זה הם יאמרו לי. את רואה, אז אני כן יכול להגיד לך. למה הכנת שתי תיבות? למה לא? נו, מה יש לך? מה הבעיה? מה הבעיה? תגידי לי מה הבעיה. דאבל צסט. מה הבעיה עם דאבל צסט? תגידי לי. אני מתאמד, אתה בכלל לא יודע איך קוראים לזה. דאבל צסט. אני כן יודע. צסט אחד, שזה רגיל, ודאבל צסט. שזה שתיים מחוברים. לא התחלתי סתם. כי לא בא לי שימו את זה לא בחוץ. נכון. מה הקשר? אתה בכלל לא יודע על מה אני מדברת. מה הקשר בין הנשר? בין הנשר של הקשר. של הקשר בין הנשר. די. בין הנשר של הקשר. היא מלא. יאללה, יש לי 8 לפידים. אוקיי, ועכשיו שמתי כאן 4 וגם מבחוץ אני אשים 1, 2, 3 ו4. יאללה, שמתי 4 גם מבחוץ, ודרך אגב, מתחיל להיות, תנחשי? לילה. שקיעה. מדהים. טוב, אני אסתיר את החור בגג, ועכשיו יהיה לנו... מה את עושה? מה כתבת? מה זה? תסגור את הדלת. אני כותבת שירה ינאי. אבל למה באנגלית? אני כותב ינאי בעברית. תודה על השלט. אבל אחרת זה יהיה כזה. ינאי. זאת לי דווקא. למה כתוב יני? למה כתוב יני?
ינאי. למה כתוב זני? תן לי. לא, רגע. לא! רגע. לא, רגע. יואו. יופי, כתוב לכם עיניי. יופי באמת. אני שמת את זה. דאבל צסט. דאבל צסט. ינאי, אבל לא לחצוב את זה. נו, מה יש לך? לא, ינאי, אל תשים את זה. למה? זומבים יכולים להיכנס. לא יכולים. לא אכפת לי, ינאי. מה? אז איפה לשים את זה? אל תשים את זה. תזרוק את זה פשוט. טוב, אני שם את זה איפה ששמת. בוא ניסע, למה אנחנו לא שנים? לא יודע, את לא ישנה. יואו, ישנה אומרים. ישנה, את אמרת. לא, אומרים ישנת. בסדר, ישנה, מה אני אגיד? אוי ואפי. באתי לסגור את הדלת, ומה את עושה? מה אתה עושה? מרביץ לך. נכון. מה שנכון, נכון. יש כאן זומבים. ואפילו פיצ'ה. מה באמת? ישבו לי זה. ויש אפילו סקלטון. שיש לו כובע של הסקלטון. שירה, מה? להילחם נגדו? תראי. נגדה, תינוקי הזה. אוקיי, מה נגדי? סתם. שירה, להילחם נגד הסקלטון הזה שבא עוד שנייה עלייך. כן. מה? ינאי? ומה? טוב, אני אכתוב פשוט הפוך וזה יהיה כזה. ינאי ומה? חכה. אני מחכה. הסקלטון בא נגדי. ינאי, אבל למה אתה עושה לי את זה? לא עשיתי לך כלום! אז למה אתה לא הורג אותו? לא, כי הוא נלחם נגדי. שירה, אני מת. שירה, בוא תעזרי לי. מה אני... אתה לא מת. לא, את רואה? את אומרת שאני הורג אותך. מה אני הורג אותך? את הורגת אותי. למה אתה הורג אותי? אמרת למה לעשות דווקא. ובכלל הוא בא אליי ועוד שנייה הרג אותי. מזל שהוא לא הרג אותי. כי אם כן אני הייתי הורג אותך. בפעם השנייה. למה לא לאמץ כלבים? לא. למה? כלבים קטנים, חמודים, מתוקים, למה לא? זה כמו שאת רוצה בוטלטוי ולא נפלו לך. ואת זה את לא רוצה. הנה, יופי. שירה, מה זה שמה? מה? שמה. מה? שמה. מה אני רואה? מה אתה רואה? תראי מה זה. כאילו זה של הפורטלס גם, כמו שראינו. שמה? בואי אני מחפש. רגע, אני בודק אם זה כן. לאן אתה הולך? לחפש אם זה, לבדוק. למה אסור לבדוק? כן, אסור. כן, אסור. למה אמרתי כן? ינאי, אתה נעלמת פשוט. לא, אני לא. כולם ראו את זה. נו, אני עומד לחזור בעוד שנייה, עומד קנטונת. אני אפילו רואה אותך. מה נעלמתי? לא! בסדר. נם. הייתי אוכל גולדן אפל, סתם, לא באמת. תורה, אני לא נעלמתי, אני מול הפנים שלך. אני אתקיף אותך סתם. לא באמת. כן. הנה, כתבתי הבית של סירה ועיניי. יופי. עכשיו תכתב באנגלית. סוף. נו מה? לא באמת. אז אני אכתוב גם בעברית וגם באנגלית. זה מה שהתכוונתי, סתם לא... אני כן התכוונתי את זה, אבל באמת אל תכתבי, לא צריך.
הבית של שירה יאני? זה יאני? כתוב יאני! אז אני אחליט. לא קוראים לי יאני, קוראים לי ענייך. באמת. טוב, תתקני. לא. ג'ון. מה עשיתי? את הורגת משהו? מה הכאב? את לא? הנה זה עושה, אני צריכה לעשות. אני רואה את יפן. נו, זה צבע ורדי. ינאי, אבל רגע, אבל זה לא נותן לי לעשות, תראה. צריכה... אז אל תכתבי באנגלית. אז תכתבי בשלט אחר באנגלית. תעשי עוד שלט. לא. פשוט אל תכתבי באנגלית. קוראים לך יאניק, בסדר? לא, זה לא בסדר. אני ארוס את השלט. אם קוראים לי יאני. כי קוראים לי ינאי, לא יאני. וזה בכלל השם הזה יאני. אין אף אחד בעולם שקוראים לו ככה. יס. מי יש? לא יודעת, אבל יש כזה שם. למה אני צריכה להתעכב על זה? לא יודע. שבא לך? לא, כי אתה אומר לי לשנות את זה. נו, כי מה זה השם הזה? יאני. שם הינאי? ואוסף אותו ואז חוזר ביתה. בקטנטונת אני רואה מערה ואת נכנסת אליה סתם. היא הלכה לאיפה שאני הולך. די, נו באמת. מה כל כך קשה לעשות את זה? כולה לקפוץ. למה זה קופץ לי בסקאי בלק מן הבלק? ירוס את השלט. לא. אז למה קוראים לי יאני? רגע! הנה. למה זה סופר עושה יאני אבל? וואי, זה מעצבן. אז אל תעשי אנגלית. אבל אני כן רוצה לעשות אנגלית. אבל אני לא... זה עושה לבד. נו, כי... להגיד לך למה? למה? נכון שזה, אם אני עושה ככה זה ישר משנה לי יאני. תראי, נגיד אני מוכר הכל יאני. ואז עושה ככה, רגע, סליחה. אני עושה הפוך. מי, נגיד, הנה, ינאי, נכון? ינאי, אם את עושה ככה, זה... יופי, ינאי, יופי לך. יופי. יופי לי עכשיו. וואי, איזה, סתם בזבזתי על זה. מה בזבזת על זה? זמן? זמן, כן, זה זמן יקר. יקר. נו, שירה, אפילו לא מתחיל להיות חשוב. עכשיו באנגלית, יופי. אז אל תעש. אבל אני כן רוצה. למה? אין כאן עוד אנשים בשרת. אם היו, אז שידעו. אבל אין, אז לא ידעו. מה? בוא נחום הזה, הוריד אותי ממנו. מגיע לך יופי. הנה, מגיע לך. עשיתי יופי. עכשיו אני רעבה, תביא לי אוכל. מביא לך אוכל. סתם בזבזתי על זה זמן. כי... חזיר. או שתי דברים שזה תרנגול. שזה פשוט לא מאושר. אז אני אבשל את זה. תבשלי את זה. יש לי קול. מאוד מעניין. שיש לך קול. אמרתי כבר שיש לי קול. כן. מה עשיתי כבר? לא כתבתי את השם שלך, נכון? לא, את אמרת... זה מה שאמרת. גם אני... סליחה, אני... זה סגר לי את זה.
לא משתנה. בוא נאכל כי אני רעבה. תאכלי בביצים, כי את רעבה בביצים. אני לא. את לא? אני לא. לא? עכשיו, את לא בסדר, וואי. טוב, אז זה הסרטון שלנו. לא, בבקשה רגע. לא. מבטיח לך, אני שם לפידים בכל הבית. פשוט, כן. שלא יגידו שעשיתי שינוי לא בסרטון, אחר כך יצריכו עליי סתם. זה צוחק. אני אעשה סינוי בסרטון. אני צריך לפחות אלבה. עמדתי בטעות כמעט אלבה. עכשיו אני יכולה לעשות? וואו. כולה שתי לפידים, מה שלך? גנאי חושך. טוב, הולכים לי, ואז בלילה אני עושה את זה, טוב. בסדר, מה לא יכול להיות? אפשר ללכת לישון? עוד לא. עוד לא? 3, הבא? יואו, איך הצלחת? 3, 4, ואני עובד לישון. 3, 4, 5. אני באמת יושן. טוב, זה הסרטון להיום. די! לא! די! טוב, לכי לישון. זה הסרטון להיום, מקווים שנהנתם. נכון. יאללה ביי! הולכת לי... למה לחצים? די! אני הולכת לישון. בסדר, ביי ביי. לילה טוב.